לכל בני שומנים ולכל עם ישראל. קריאה גורלית לכל עם ישראל לפני קריצת רגל. יוד ורב היה יום בעין כרם, והרופאים הבחינו זיהום והרעלה חמורה, ועכשיו יש קונסוליום שלם אם לכרות את הרגל של הרב או לא, ולזה צריכים להביא את הרופאים הכי מומחים גם מחול, להביא מבוסטון רופאים שיוכלו לרפא את הרב בלי לכרות את הרגל, שזה עניין של מיליון דולר, ועוד מיליון דולר זה עולה כאן ההבטחה, שזה 4 מיליון שקל, הבטחה של 8 חודשים, זה כבר התפבר ל4 מיליון שקל, שזה עוד מיליון דולר, הבטחה מטעם המדינה, מטעם המשטרה, אז אנחנו בערך ב2 מיליון דולר מינוס, ועכשיו הרופאים שצריכים להגיע לרפא את הרגל של הרב, הרב לא יכול לעשות מלווה מלכה, הוא לא יכול להתפלל, הוא צריך לשבת כל רגע, מרוב הכאבים הנוראים שתקפים אותו בכל שנייה, על פי שנייה, ולכן חובה על כל ילד וילדה, כל נער ונערה, כל מבוגר ומבוגרת, כל אברך ואברכית, מ-16 במעלה, לארגן כל אחד 1,000 שקל בתרומות, ללכת מעיר לעיר, ללכת לכותל, לנסוע לחול, כל אחד חייב לארגן 1,000 אנשים, יארגנו 1,000, אז יהיה לנו רק 1/8 מכל הסכום. אתה רוצה להגיע ל-8 מיליון, אז בכל פעם נוכל טיפה להתאושש, טיפה לא, שלא יצטרכו לחיות ברב את הרגל. אז מבקשים מכל אברכי שובנים, מכל חצי אברסה, מכל עם ישראל, מכל העולם כולו, כל אלה שקיבלו פעם טובה מהרב, סיוע מהרב, עידוד מהרב, איזו מילה טובה, שכל אחד יראה לזור חלקיו ולשנס מותניו, וללך ולאסור בבתים, בכל מיני מקומות, להקדיש רק כל יום לאיסוף הכסף, או להתרים אנשים, או הלוואות, או כל מיני ידידים להתרים, וכל אחד חייב להגן מי שעשר ומעלה, כל בן ובת, לא יוצא מהכלל, להגן את 1,000 שקל האלה, תוך 2-3 ימים עד ללקת נרות של יום שישי. פשוט זה לא צריך לחוץ את הרב את הרגל, והרב יוכל באלף ולולפה להשתחרר, וזה צריכים להביא לברק ברבר, או למוצאת קייל תערוג, להביא את זה ישר, למוצא יעזור את 1,000 שקל, ובין נצחה של 2,000 שגנו את זה, זה נגיע ל-2 מיליון, שזה רבע מהסכום הדרוש כעת. השם עמכם, ועכשיו מוצא תשעה באב בסוף זה יבלב את המקדש, ונראה עין בעין, ושורד במקדש של אש, ונתקל לגולה שלמה, תיאס המתים, כיפה אין אמן.